מה קורה יפה? הכל על הגב שלי, בעלי לא עושה כלום, הוא חסיד. אירם, אירם. הקשיבו, הקשיבו, עומדת להיוולד לבר רפאלי בת. אני אוהבת בר רפאלי, היא לא עשתה צבא. מה יהיה גיורא? כל היום אתה בבית. אמא, אין כמו בבית. כמו שהבטחנו, דאגנו לכן לבתים. לך תשאף אוויר. נו, טוב. מה איתך חתיך? אתה בא לפה הרבה? היא הייתה כזאת מגילה, אני יותר לא יוצא מהבית. יותר אל תצאו מהבית. כל המדינה מכוסה בסלמונלה. אל תאכלו שום דבר ואל תשתו שום דבר. התוכנית משודרת בחסות מיני בר רפאלי. המים הכי שווים, היחידים ללא סלמונלה. מי הטמבל שיקנה את הזבל הזה? קניתי מיני בר רפאלי. הכל בגלל הסלמונלה. לא בדיוק. אני אספר לכם את האמת. למה את עצובה, בובה? כי היום בחור נגאל ממני ויקי. יש לי הצעה שלא תוכלי לסרב לה. את תגילי את המדינה ותנקמי, ואז אנשים ירוצו לקנות מלא מתקני מים נקיים של מיני בר רפאלי. דרך אגב, אני רפי רפאלי. אני סלמונלה, נעים להכיר. הקשבתי לשיחה שלהם, עד שרפי רפאלי עלה עליי ודפק לי מכות. גיורא, הכל בגללך! אז מה, את באה לפה הרבה? לא!